שלום, כאן משה מפורטוס, המרכז הארצי לגנרטור. היום מכיר גנרטור, בנזין משולב גז, מושתק אינוורטר של iPower 6000 ואט. גנרטור מצוין, שקט, מצוין לחירום לבית, אחד דלק גדול 13 ליטר, עובד גם על בנזין וגם על גז. יש לו לוח דיגיטלי שמראה שעות עבודה, כמות דלק, מראה לנו כמה קילוואט באותו רגע צורך המנוע. לגנרטור יש שתי שלטים, שקע כוח 32 אמפר ושקע 16 אמפר, ברז דלק. עכשיו נלמד איך מפעילים את הגנרטור. כשרוצים לעבוד על מצב גז, מחברים את הווסת לצינור הגז, זה מתחבר לגנרטור. הגנרטור צריך לשים חצי ליטר שמן, פה שמים, 700 cc של שמן, 10W40, פה שמים, זה צינור לריקון שמן. שמן מחליפים פעם ב100 שעות או פעם בשנה. שיחה קלה ונוחה. עכשיו נפעיל אותו על הגז. קיבלנו לבלון הגז, יש מצב אוף, מצב און. כשעובדים על בנזין, מכבים את זה במצב אוף. כשעובדים על גז, מכבים את זה על ידי סגירה של הגז. עכשיו נפתח את הגז. ניתן לגז לזרום קצת במערכת. יש לנו פה כפתור אוף ואון של הסוויץ' הראשי של הגנרטור. מדליקים. בלון גז פתוח, מחובר. לחיצה. אם לא נדלק בלחיצה הראשונה, האוטומטית ידלק בו. הוא מדליק את עצמו באופן אוטומטי בפעם שנייה. כרגע עובד על גז. הגז לכבות.